שלום לכם, מסכת ברכות, דף כ"ב עמוד א'. הסוגיה בה אנו עוסקים היא תקנתו של עזרא שהתקין טבילה לבעלי קראיין. בעל קרי, מי שראה שכבת זרע ביחסי אישות או בראייה באונס, הוא טמא וצריך לטבול בשביל להיטהר מטומאתו. עזרא תיקן כן שכל עוד לא טבל בעל הקרי אסור בתלמוד תורה. הסוגיה שלנו פרוסה על uh, כמעט דף וחצי, סוגיה מרתקת שניגע בכמה נקודות שלה, לאו דווקא לפי הסדר. במשנה למדנו לעניין קריאת שמע, שבעל קרי מהרהר בליבו ואינו מברך לא לפניה ולא לאחריה. כיוון שהוא אסור בתלמוד תורה איננו יכול לקרוא קריאת שמע, לכן הוא מהרהר ואיננו מדבר בקריאת שמע, מהרהר את הפסוקים ואת הברכות שלפניה ולאחריה הוא כלל לא מברך. בטעם התקנה הזאת של עזרה נאמרו כמה דברים בסוגיה שלנו. טעם אחד הוא התנהגות בתלמוד תורה מתוך אימה ויראה, כפי שבמתן תורה נאמר, אל תיגשו אל אישה, תהיו טהורים ורחוקים מטומאת קרי, כך גם ראה עזרה צורך לתקן לגבי כל תלמוד תורה. טעם אחר שנאמר בגמרא, שלא יהיו תלמידי חכמים מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים. או ביתר ביאור בתלמוד הירושלמי, ההשוואה לתרנגולים, התרנגול שמשמש מיטתו ויורד ועומד ואוכל בלי הגבלה ובלי הבדל בין התחומים השונים, עובר מתשמיש לאכילה, וכך לא נכון שיהיה אה, מעבר כזה חד מיחסי אישות לתלמוד תורה. ולכן היא צריכה uh, עזרה טבילה. בראש העמוד מביאה הגמרא ברייתא דתניא, והודעתם לבניך ולבני בניך, וכתיב בתרי יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, מה להלן באימה וביראה וברטת ובזיע, אף כאן באימה וביראה וברטת ובזיע. מכאן אמרו, הזבים והמצורעים ובאים על נידות, מותרים לקרות בתורה. זאת אומרת, אין איסור על טמא ללמוד תורה. זהב, מצורע ואפילו מי שעבר על איסור ובא על נידה, מותרים בתלמוד תורה. מותרים לקרות בתורה ובנביאים ובכתובים, נשנות במשנה ובגמרא ובהלכות ובאגדות. אבל בעלי קראין אסורים. בעל קרי אסור בתלמוד תורה בשביל שייגש אל תלמוד תורה מתוך אימה, יראה ורטט ובוזיה. התקנה הזאת ודאי חשובה ואנחנו רואים גם שהיא תקנה קדומה של עזרה, אבל אנחנו רואים שגם שבד... בדברי התנאים וגם בדברי המוראים יש כמה וכמה הגבלות ה... וצמצומים של התקנה הזאת. עניין אחד, אנחנו רואים לקראת אה, סוף העמוד, תנו רבנן בעל קרי שנתנו עליו תשעה קבין מים טהור. זאת אף על פי שטבילה היא, טבילה טהור, טבילה כשרה היא טבילה במקווה טהור של ארבעים סאה מים שאינם שאובים, כאן אומרת הברייתא ש... אפשר גם להיטהר, לא להיטהר לגמרי, אבל להיטהר לעניין תלמוד תורה, בשפיכה של תשעה קבין מים. לא בטבילה, אלא בשפיכה, ולא במים שקשרים לטבילה, אלא במים שאובים. בהמשך הגמרא, שלא נראה את כולה בפנים, יש... הבחנה בין, בין בריא לחולה לעניין זה, וזו קולה שקבעו חכמים לגבי הטבילה. השאלה האם נכון לפרסם את הקולה הזאת. ממשיכה ברייתא ואומרת, נחום איש גמזו, רבו של רבי עקיבא, לחשה לרבי עקיבא, ורבי עקיבא לחשה לבן עזאי, ובן עזאי יצא ושנעל את תלמידיו בשוק. בן עזאי כבר מפרסם את הדברים כלפי חוץ, יש בזה מחלוקת אם הוא באמת פרסם או לא, פליגה בתרי אמוראי במערבה, רבי יוסי בר אבין ורבי יוסי בר הם חולקים במעשהו של בן עזאי, חד תני שנאה וחד תני לחשה, יש מי שאומר שהוא שנאה בשוק ויש מי שאומר שגם הוא לחש, מאן דתני שנאה משום ביטול תורה ומשום ביטול פריה ורבייה. בעיה בתקנה הזאת שיכולה לגרום מצד אחד לביטול תורה או מצד שני לביטול פרי הערבייה ולכן חשב בן עזאי שיש עניין לפרסם את, את הכולה הזאת והמורה השני אומר מהנדתני לחשש שלא יהיו תלמידי חכמים מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים אמר רבי ינאי, שמעתי שמקלים בה, ושמעתי שמחמירים בה, וכל המחמיר בה על עצמו מאריכים לו ימיו ושנותיו. רבי ינאי, המורה ארץ ישראלי, אומר שיש שמקלים בתקנה הזאת, ויש שמחמירים. כאמור, הגמרא ממשיכה ומראה שיש מקום להקל בתקנה הזאת. או בשפיכה של תשעה קבין, או בטבילה במרחצאות ולא במי מקווה. ומצאנו בזמנם של האמוראים שהקלו בטבילה הזאת. מקור אחר חשוב בסוגיה, מופיע באמצע הסוגיה, בדיוק בתחילת השורות הרחבות דבריו של רבי יהודה בן בטרה. טניה רבי יהודה בן בטרה היה אומר, אין דברי תורה מקבלים טומאה. בא רבי יהודה בן בטרה ולמעשה אומר שצריך לבטל את תקנתו של עזרא. אולי לא, לפי דברי חלק מהראשונים היא לא פשטה בישראל או לא זו גזירה שאין, אי אפשר לעמוד בה הוא אומר, דברי תורה אינם מקבלים טומאה. מעשה בתלמיד אחד שהיה מגמגם למעלה מרבי יהודה בן בטרה, רואה שהוא אה, נזהר מלהגיד דברי תורה, אמר לבני פתח פיך ויעירו דבריך, שאין דברי תורה מקבלים טומאה, שנאמר הלא כל דברי כאש נאום השם. מה אש אינו מקבל טומאה, אף דברי תורה אינם מקבלים טומאה. ואחרי כמה שורות עוברת הגמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, נהוג עלמא כהנת לצוי, בכמה מחלוקות, בשלושה מחלוקות, מנהג העולם כשלושה זקנים, כרבי אילאי בראשית הגזר, כרבי יושיע בכלאיים, כרבי יהודה בן בטרה בדברי תורה. ענייננו בדברי תורה, אומר רב נחמן בר יצחק, ש... המנהג הוא שאין אה, צורך לטבול כיוון שאין דברי תורה מקבלים טומאה. כך גם אה, נפסק להלכה בשולחן ערוך, אור החיים, סימן פח סעיף א', כל הטמאים קוראים בתורה וקוראים קריאת שמע ומתפללים חוץ מבעל קרי שהוציאו עזרה מכלל הטמאים והסרו בין בדברי תורה, בין בקריאת שמע ובתפילה עד שיטבול, כדי שלא יהיו תלמידי חכמים מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים, ואחר כך ביטלו אותה תקנה והעמידו הדבר על, דין, על הדין, שאף בעל קרי מותר בדברי תורה ובקריאת שמע ובתפילה, בלא תבילה ובלא רחיצה לתשעה קבים, וכן פשט המנהג. אף על פי כן, יש אנשי מעשה שנוהגים בתקנה זו וטובלים את עצמם לקריין, כך אומר משנה ברורה, ואם קשה עליהם הטבילה, רוחצים את עצמם בתשעה קבים, כמו שראינו בסוגיה שיש מקום להקל בשפיכה של תשעה קבים, ודאי כשההלכה היא שאין צורך לטבול, ורק מידת חסידות יש כאן. אז ניתן להקל גם בתשעה קבין.